אנחנו צריכים להיכנס, וזה הדרך אמרתי, אני לא אסטרטגית, וברור שהם מבינים את שפת הכוח, אבל זה מורכב. קיבוץ אור הנר וקיבוץ ארז בעוטף עזה, או עוטף ישראל, הם קיבוצים שכנים. באותה שבת שחורה, השכנות הזו התגלתה במלוא תפארתה, חברות אמיתית, גבורה, כשכיתת הכוננות של קיבוץ אור הנר הגיעה להילחם במחבלים שניסו לחדור לקיבוץ ארז. יחד הם הצילו את הקיבוץ. שלום עכשיו ליניב קסטנבאום, רבש"ץ אור הנר, ויניב ברלינר, חבר כיתת הכוננות באור הנר. גם ניב קרקו, קצין משטרה וחבר כיתת כוננות בקיבוץ ארז. שלום לכולכם. שלום. שלום. וואו, איזו חבורה, איזו אחווה. איך אתם מגלים שם שהם באים ואתם קופצים להגן עליהם? אנחנו בעצם היינו בתוך הסיפור שלנו, בתוך התארגנות, בתוך כל הבלגן שמה שהיה, ובעצם קיבלתי טלפון מאור, הרבש"ץ של ארז, שיש מחבלים על הגדרות אצלם, שהם בכוח מאוד קטן והמחבלים בכוח מאוד גדול, ושבבקשה אני אשלח חבר'ה שלי לעזור לו. דבר ראשון התקשרתי ליניב, המפקד כיתת כוננות, אמרתי לו, קח איתך 2-3 חבר'ה, תעוף מהר לארז, תראה במה אפשר לעזור להם, וזהו, משם איזה מרחק אתם, ארז ואור הנר? באיזה מרחקים אתם? צמודים. צמודים. כביש מפריד בינינו. וזה מה שעשיתם? יניב? אנחנו, ברגע שיניב ביקש, העביר את ההודעה שארז מבקשים עזרה, עלינו 3 חבר'ה על רכב, נסענו מיד לקיבוץ, חברנו שם לכוח, קיבלנו מכשירי קשר שלהם, כדי שנוכל להיות אורגניים איתם כמה שאפשר. הלכנו לראות בעצם במוקד האירוע מה מקומי הכוחות, מאיפה יורים, איפה המחבלים. כשאנחנו מקבלים מידע שהגיעו 2 טנדרים במחבלים, מתנהל שם איזשהו קרב יריות. זיהינו את אמיר, חבר כיתת הכוננות, שכבר היה פצוע בשלב הזה, פצוע קשה מאוד, בתוך אחד הבתים. שהבית הזה בעצם המשיך להיות מוקד האש של המחבלים שמעבר לגדר. במקביל כל הזמן הזה, במשך כשעה, 2 חברי כיתת כוננות של ארז נמצאו בתוך איזושהי בטונדה על הגדר, כשהם כלואים ולא יכולים לצאת, כשכל הזמן זורקים עליהם רימונים, יורים לכיוונם. מיד לאחר מכן הצטרפו אלינו עוד 3 חברים מהקיבוץ, שהם לא חברי כיתת כוננות, אבל הם חברו אלינו, ובעצם הם חמושים. קיבלנו בעצם... היו חמושים באקדחים, רק אחר כך הגיע אליהם גם נשקים ארוכים. כן. בעצם השתלטנו, קיבלנו איזושהי גזרה לכיוון השער האחורי של הקיבוץ, עם 2 חבר'ה שלכודים, כשהמטרה המרכזית שלנו היא לנהל אש מול המחבלים, ולסייע ל2 החברים לצאת, להיחלץ משם. אוקיי. שלאורך כל הזמן הזה, צלפים שלהם, יורים בין הבתים, אנחנו לא יודעים בדיוק איפה הם נמצאים, בעזרת מכת אש מאוד משמעותית, החבר'ה של קיבוץ ארז יכלו לחזור לקיבוץ, הם הלכו לבד לאחור לטיפול, כשאנחנו ממשיכים לנהל אש עם המחבלים. אוקיי, אז נשמע את ניב... אנחנו נשלים איתך. ניב קרקו, אתה קצין משטרה, נכון? בחופשה? בבית? בארז? לא בחופשה, בוקר שבת, אני קצין משטרה, אבל גם גר בארז, תושב ארז. אני בוקר שבת, צבע אדום, ויריות של ירי נקל בעצם, כיוון כללי, שער כחול, יניב וחבריו מכירים אותו היטב לצערי. אני מחליט שכקצין משטרה אני בעצם קופץ לעזור, לוקח את האקדח, כל המחסניות שהיו לי בבית, ויוצא לדרך. אני לא חבר בכיתת הכוננות, לא הייתי קודם לכן. החלטתי שעכשיו אני צריך להצטרף ולעזור, אני עוד לא יודע למי, עוד לא ידעתי שאמיר נעים בשלב הזה, זכרונו לברכה, הרוג בתוך הבית, קו בתים ראשון. אני מגיע ואני פוגש שם את אור, הרבש"ץ הנוכחי, ואת בן סדן, והרבש"ץ הקודם, ואת עמית זרקה.
חבר, שכן, ואני מקבל תדריך מאוד מאוד מפורט על ההתקלות הראשונה שבה בעצם אמיר נהרג. מה אומרים לך? כמה מחבלים יש שם? בערך. בין 20 ל-30, עם זה אני יוצא לדרך. כן. מפחיד, לא? לא. יופי. לא. אתה רואה, יוסיאן? לא פוחד, כי... אפילו שהוא לא חיה, כן. ומה אתם עושים? נלחמים? לא. נלחמים? יורים, מחסלים, חוטפים? כן, פתגמים של נלחמים וזה, אבל מדלגים בפחד שהוא פחד מוות. פחד מוות אמיתי, בין בית לבית, בין השכנים, בין הבימבה לטרמפולינה, וזו תמונה לא נעימה. בזכות החברים מאור הנר, שסיפקו עוד תקנים, אני רץ עם האקדח ועם עמית צמודים, רביעה של אור הנר, כמו שאמרתי, ממבואה למבואה, והדשא הפסטורלי של הקיבוץ הופך לשדה קרב. תמונה לא נעימה, חוויה לא פשוטה, ובשדה הקרב הזה אנחנו צריכים למנוע דבר אחד, זה למנוע מהמחבלים להיכנס, בעצם עוד כמה דברים, ולהביא את הפצועים הביתה. רגע, איפה הם בשלב הזה? הם מחוץ? הם בתוך הקיבוץ? הם בתוך השבילים? הם מחוץ לגדר, הם מחוץ לגדר, והם בשער הכחול מחוץ לשער. מכת האש שאנחנו מביאים בעצם, שיניב דיבר עליה מקודם, היא בעצם מכת אש בהנחייתי, רק לטובת תילוג הפצועים. אנחנו תופסים את הגינה, קו בתים ראשון לגדר, ומבינים שזה הזמן שלנו, ויש לנו זמן מאוד מאוד קצר להביא את הפצועים אלינו, את השניים שתקועים בתוך הבטונדה, שחברנו דיבר עליה, להביא אותם הביתה ולהחזיר אותם לחמ"ל. מה המחיר שהקיבוץ שלכם שילם? מחיר כבד, מחיר של חבר קיבוץ, מחיר של בן קיבוץ, מחיר של חבר לנשק. 4 פצועים, סך הכל. אני יכול להגיד שביחס לקיבוצים אחרים, לצערי ולמזלנו, יצאנו מנעתם אסון גדול. אנחנו רואים את החברים שלכם מהקיבוצים ליד, ויש כאלה ששילמו מחיר בלתי נתפס, בלתי נתפס. אסון כבד. אנחנו עוד לא מפרטים את כל הדברים. זה עובר ככה, במבול של הידיעות והמלחמה וכולי. מה אני אומר לכם, חברים? קודם כל, יישר כוח גדול לכל אחד מכם על התושייה, על האומץ, על הרעות, על החברות, על הנכונות, להילחם, לסייע, לעזור, לשים הכל בצד. אלה ערכים. אם אנחנו מדברים על ערכים, אלה ערכים. כשאנחנו שומעים שהמחבלי חמאס, מה הם חיסלו? אישה קשישה, תינוקת, ילדה חולה, זה כאילו, מול מה הם נלחמו? בעיה. מול יהודים. מה? חשוב לי להגיד שזה בדיוק הסיפור של עוטף עזה. זה הסיפור, זה האנשים שחיים פה ואוהבים אחד את השני, ואין קיבוץ אחד יותר טוב או פחות טוב. תמיד אנחנו נהיה שם ונעזור אחד לשני, ואנחנו מבינים שאם אנחנו לא נהיה שם ונעזור אחד לשני, אז אנחנו נשאר לבד, ואני חושב שזה בעצם הסיפור הזה, זה הסיפור של שער הנגב, אשכול ועוטף עזה. יניב וניב, חד משמעית. תודה רבה לשלושתכם, תודה רבה על המעשים שעשיתם.